ואז פתאום נחשפתי לעולם, לעולם החסידות, ובו הבנתי שבעצם מה פתאום? אין שחור ולבן, יש מגרש, למגרש הזה קוראים שולחן ערוך, זה המגרש שלך, בתוכו אתה משחק. אבל בתוך השולחן ערוך הזה, בורא עולם רוצה אותך כמו שאתה. הוא רוצה אותך עם הצבעים שלך, ועם המנהגים שלך, ועם הטעמים שלך, ועם הניגון שלך. תחילת הדרך שלי הייתה דווקא בצפון, בחיפה. גדלתי בבית חילוני, אימא מורה, אבא בולגרי. גדלתי בחברה מאוד פתוחה, מאוד מתירנית. כל המסלול הרגיל, בית ספר, תנועות נוער. האמת היא שהייתי בגן דתי איזה שנה או שנה וחצי, לא יודע איך. זה אחד מהתובנות וההשגחות שאחר כך ככה הבנתי על עצמי. כמובן, תיכון. התגייסתי לצבא, הייתי רס"פ של טירונים בנחל, מסלול קרבי ואחרי זה הדרכה. בערך בגיל 16 גיליתי את עולם המוזיקה, תפסתי גיטרה. אבא היה שחקן כדורגל, היה קפטן נבחרת ישראל בכדורגל, אז באמת זה היה בית של כדורגל ועוד הפועל חיפה, בכלל אכלנו אותה. ואני מאוד נמשכתי לזה, אבל בגיל 16 פשוט תפסתי גיטרה והתחלנו לנגן, קבוצה של חברים. ואז הצטרפתי לכל מיני להקות, להקות נוער, הנוער הלאומי, והתחלתי להופיע על במות, המון, ולצבור ניסיון. הקמתי להקת רוק, והתחלנו להופיע בכל מיני מקומות בחיפה והצפון. בגיל, ש... בגיל 16 בעצם אני עזבתי את בית ספר והחלטתי שאני מתמקד בעולם המוזיקה, בחיי הלילה. בשנת 96 התגייסתי, הייתי רס"פ של טירונים בנחל, ב-99 השתחררתי. והחלצתי שאני הולך ומגשים את החלום. לקחתי איתי גיטרה ב-200 דולר ביד וטסתי לארצות הברית. האמת היא שטסתי קודם כל לקנדה, שם הייתי שנה, ואחרי זה הגעתי לארצות הברית, למאי המפלורידה. הייתי בן אדם מאוד חדור מטרה, וידעתי בדיוק מה אני רוצה, ידעתי שאני מחפש את הבן אדם שיבוא. ישים את הכסף, נתחלק 70-30, הוא יהיה אמרגן, אני האומן, אני אשב וייצור ויופיע ויפיק ונכבוש את העולם. ובאמת הכרתי קבוצה של אומנים בפלורידה במיאמי, מקום שקוראים לו לינקון רוד, ושם ישבנו, זה מדרחוב כזה, מלא חנויות מכל הצדדים, ישבנו שם ודיברנו על עניינים של מוזיקה והופעות והפקות ו... ופתאום אני מזהה בן אדם כזה עומד מרחוק, מאוד מאוד מרשים, גבוה, עם שיער כזה אחורה, וידעתי שהנה הבן אדם, רק לא ידעתי שזה כל כך מהר, מיליון דולר. והוא מתחיל להתקרב לעברנו ומסתכל עליי ואני מסתכל עליו, ואז פתאום הוא שואל אותי באנגלית, כאילו, מה, מה בדיוק אתה עושה? אז אני אומר לו, אני שר, אני כותב, אני מלחין, אני עוצר, אני מנגן, אני מופיע, אומר לי, או, oh, אותך בדיוק אני מחפש. אז אמרתי לו, גם אני אותך מחפש. הוא אומר לי, לא, לא, אני באמת מחפש אותך. בקיצור, היה לו מסעדה והוא חיפש מלצר. אז נהייתי מלצר ולא זמר, ושם באמת למדתי אנגלית. במדרחוב הזה, בלינקון רוד, היה אוטובוס שהיה מגיע ביום ראשון וביום שישי. זה היה אוטובוס לא רגיל, זה היה אוטובוס צהוב. שבקעה ממנו גם מוזיקה שמאוד מאוד לא אהבתי באותה תקופה, זה היה כזה, איי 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 ים, איי איי ים, טוב, היום זה מוזיקה שמחיה, וחודרת בדיוק לתדר הזה שבלב של מהי שמחה אמיתית, אבל באותה תקופה, בוא נגיד, שלא התחברתי, ואני מאוד כעסתי. היה גם על האוטובוס הזה תמונה כזאת גדולה של איזה רב מבוגר, הרבי מלובביץ', שגם אותו... לא הכרתי, לא ידעתי בכלל על קיומו. לא היו לי שום חברים דתיים מעולם. לא היה לי שום חבר שהוא חובש כיפה. אה, היהדות ואני, שני עולמות נפרדים. היהדות ואני. לא הכרתי, לא ידעתי, לא טעמתי. למעט אותה שנה, בגיל ארבע, באותו גן דתי, אה, באמת לא היה שום חיבור. אני מאוד כעסתי. אני אמרתי לחבר שלי, ערן, מה זה? מה זה אוטובוס? מה זה כפייה דתית? מה קורה פה? מה זה? אז הוא אומר לי, מה קרה לך? זה... זה חב"ד. אמרתי לו, מה זה חב"ד? הוא אומר לי, חב"ד, נו. אמרתי לו, מה זה חב"ד? הוא אומר לי, חב"ד, זה אלה עם ה... בתאילנד. אז אמרתי לו, איזה תאילנד, אחי, על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, נו, אלה עם האוכל הכשר. אמרתי לו, תשמע, תשמע, השתגעת, הוא אומר לי, תשמע, לך לשם, למה אנשים כמוך בסוף חוזרים בתשובה. ואני הולך לכיוון האוטובוס, והלב רוצה אחורה והרגליים לוקחות אותי קדימה. ושם עומד זאביק, זאביק בחור צעיר, כיפה שחורה, ציציות בחוץ. זאביק החבדניק, הוא נראה לי קצת לחוץ. והוא עומד שם מחוץ לאוטובוס, כמו איזה אריה מחוץ לכלוב, ומחפש לקחת קורבנות פנימה, לסיבוב. ואז הוא רואה אותי והוא מזהה אותי, וישר מחייך אליי ומרים את היד, ואני ככה ממש בעל כורחי נדחף פנימה. ושם הוא מניח לי תפילין של יד ותפילין של ראש, ונותן לי איזו שיחת מוסר, ווואלה, חופר לי בראש. אבל אני הרגשתי איזה משהו מאוד טוב ומאוד חם אה, בלב. הרגשתי שהגעתי הביתה. לא יכלתי להסביר את זה. אה, הוא היה מאוד מאוד נעים ולבבי, הוא אמר לי, תשמע, אנחנו כאן כל הזמן, ואתה מוזמן, ותמיד תבוא, ו... ואני ידעתי שכמו שבאתי והלכתי, אז ידעתי שאני חוזר לשם. ובאמת חזרתי כל יום ראשון וכל יום שישי באמצע העבודה, הייתי מלצר, כן? Uh, במסעדה לא כשרה. אבל מגיע כל יום שישי וכל יום ראשון, נכנס לאוטובוס, מניח תפילין ופשוט מרגיש שהנפש שלי נרגעת. וזה הביא אותי לתקופה של... על הקונפליקט הכי גדול בחיים שלי. איך יכול להיות שאני נהנה מזה? איך יכול להיות שדווקא פה אני מרגיש בבית? עכשיו, אני עדיין חי את החיים הרגילים, אני עדיין יוצא ומבלה, אבל מרגיש שפה זה מתנגש לי. ובאיזשהו שלב החלטתי, הרגשתי שאני חייב לבחור, שאני צריך להבין עם עצמי מה האמת, כי אני כן אדם שמחפש אמת, ויש הרבה אנשים שמחפשים אמת, אבל לא הרבה אנשים מוכנים למצוא אותה. כש כשמוצאים את האמת, היא פתאום נהיית מחייבת, וככה הרגשתי, מה, אני אשאר מאחורה? והשיחות עם זאביק, הוא היה מספיק חכם כדי לזהות את הקונפליקט הזה, את הפרדוקס, ואז הוא פתח לי את הספר ששינה את חיי, ספר התניא. שבו מצאתי את עצמי פעם ראשונה באמת עומד מול המראה עם השאלות הנוקבות של מי אני ומה אני ומה אני רוצה ומי אני באמת. והבנתי שאני לא אמור להילחם בעצמי, אלא אני אמור לרתום את כל הדברים הפחות טובים שעשיתי ודווקא לקחת אותם לקדושה, אם זה במוזיקה ואם זה בגיטרה, תובנה ראשונה. זה היה תהליך, הוא לא היה ארוך, אבל אני אתן לכם דוגמה אחת. Uh, הייתה לי הופעה, וביקשו ממני לבוא עם חליפה. ולא הייתה לי חליפה, מעולם לא לבשתי חליפה, זה לא היה הסטייל שלי. אבל אמרתי, טוב, יש הופעה, איזושהי חתונה, אני צריך לבוא לעשות מחרוזת ישראלית כזאתי. והלכתי לחפש חליפה. ובדיוק הגיעו איזה דודים מקנדה, שגם היה להם חלק גדול מאוד, ואני אומר להם, שבו, אני... אין לי הרבה זמן לפגוש אתכם, כי אני חייב ללכת לקנות חליפה. זה היה סנדי יום ראשון באותו יום ההופעה. אז הם אמרו לי, בואו נלך איתך. והתחלנו להסתובב, והדוד, דוד שלמה, זכור לטוב, מצביע ישר על איזה חנות מאוד מאוד גדולה, כמו דיפארטמנט סטור זה נקרא, כמו סירס כזה, כן? והוא אומר לי, בוא נלך לפה. ואני אומר לו, תשמע, דוד שלמה, אני לא חושב שפה יהיה חליפות, זה יותר כלי בית. והוא אומר לי, לא, בוא נלך. ואנחנו הולכים. ובתוך כל החנות הזאת יש סקשן אחד של בגדים, ושם יש עמוד מלא בקולבים, וכל הקולבים ריקים. ובקצה של העמוד הזה יש קולב אחד שעליו תלויה חליפה שחורה. ואני מסתכל על החליפה הזאת ואני לא מאמין, ואני הולך ומודד אותה, וזה סיפור אמיתי, והיא בדיוק לפי המידות שלי. ו-39 דולר היא גם עולה, לא 200 ולא 300. וזה מבחינתי היה, וואו, רגע, יש פה משהו, יש פה יד שמכוונת. גם נגמרו לי הניירות בארצות הברית, והייתי חייב לחזור לארץ. ובאתי לזבי ואמרתי לו, שמע, אני לא רוצה לחזור לארץ. הוא אומר לי, אל תדאג, אני אסדר לך ניירות. אתה רואה את האוטובוס הזה? אני פה מסתובב ומניח לאנשים תפילין ומחזק אותם, אני רוצה שאתה תהיה אצלי, אתה תהיה פה משפיע. אמרתי לו, הרב, איזה משפיע? הדבר האחרון בעולם שאתה רוצה זה שאני אהיה מש שאתה תהיה עוד משפיע, ואתה תספר את הסיפור הזה. ובאמת הוא סידר לי ניירות תוך שבועיים, וזה היה איזשהו תנאי שעשיתי עם בורא עולם, כן? אם אתה מסדר לי ככה ניירות משום מקום, אני מבחינתי זה סימן שאתה קיים ואתה מנהל את הכל. אני לא יודע לאן זה ייקח אותי, אבל אני מבטיח שלפחות בתודעה הפנימית שלי, אני אדע שזה הכל אתה. תראה, אני לא ניגנתי כמה שנים. אני לא הבנתי איך מוזיקה ויהדות יכולים ללכת ביחד. כשחזרתי בתשובה, אני ראיתי את הכל כשחור ולבן. ואמרתי לעצמי, אני חייב לוותר, אין מה לעשות, יהדות זה ויתורים. אני מוכן לוותר על, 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 על הנאות כדי להיות מאושר, כך אומר הרב אורי זוהר, וזה משפט מאוד מאוד חזק. ואמרתי, אני צריך לוותר עכשיו על, על המוזיקה. ובאמת לא ניגנתי כמה שנים. ואז פתאום נחשפתי לעולם, לעולם החסידות, ובו הבנתי שבעצם מה פתאום? אין שחור ולבן, יש מגרש. למגרש הזה קוראים שולחן ערוך, זה היה המגרש שלך, בתוכו אתה משחק. אבל בתוך השולחן ערוך הזה, בורא עולם רוצה אותך כמו שאתה. הוא רוצה אותך עם הצבעים שלך, ועם המנהגים שלך, ועם הטעמים שלך, ועם הניגון שלך. וזה נתן לי, מאוד, זה נתן לי המון כוח והמון חיזוק להמשיך ולעשות את מה שאני עושה, רק לקחת את הכל ולהפוך את זה לקדושה. ושם ראיתי... את הקדוש ברוך הוא. האתגר האמיתי שלי היה עם עצמי. נכון, היו גם הרבה תהיות מצד המשפחה ומצד ההורים והחברים, אבל צריך לזכור, אני הייתי לבד בעולם, אני הייתי באמריקה, וזו הייתה תקופה שלפני רשתות, ובקושי טלפון היה. והאתגר האמיתי שלי היה עם עצמי, כאילו, לאן אני לוקח את זה? מה אני עושה עם זה? זאת אומרת, איך אני אחזור לארץ עכשיו לבקר? מה, אני פתאום אהיה עם כיפה ועם ציצית? אבל זה באמת הייתה איזושהי החלטה שצריך, אם זאת האמת, אז צריך ללכת איתה. זה לא היה קל. בהתחלה גם הייתי מתווכח המון, כי ברגע שאני גיליתי את האמת וראיתי את האור, אז רציתי שגם כולם יחוו את זה איתי, כי ככה אני, אני בן אדם של, של נתינה ואני, ואני פותח. וזה היה אתגר מאוד קשה להבין שלא כל אחד צריך לשכנע אותו, אלא מספיק שמראים דוגמה אישית. ומראים, מספיק שמראים את הטעם היפה ואת הטעם הטוב של היהוד. אני זוכר את הפעם הראשונה שארגון הידברות הגיע אלינו לארה״ב, למיאמי, וישבתי שם מרותק בהרצאה של הרב זמיר. וצורת הדיבור שלו בכזאת נחת ובכזה רוגע, באמת השרה בי שלא צריך ללכת ולצעוק ותהיה רגוע, תהיה שלו. והיהדות, הכוח של התורה כבר יחלחל לכל מי שצריך. זה היה האתגר שלי מבחינה, עם המשפחה שלי גם, שבשולחנות שבת, ולהוכיח, כן יש בורא, אין בורא. ולמדתי שברגע שאתה נותן דוגמה אישית, זה גם אני רואה את זה בחינוך ילדים, כשנותנים דוגמה אישית ושומרים על חיוך ועל שמחה ומאירים את העולם, אז הדבר הזה פועל ומשפיע גם על אחרים, ואז, מה שנקרא, אמור מעט ועשה הרבה, לא צריך לדבר הרבה. אלא העיניים הם אלה שמדברות והאור מציף את כולם וההשפעה היא הרבה יותר גדולה. היהדות זה אני היום, <laughs> אולי אפשר להגיד את זה ככה. <אח> אני מסתכל על כל החיים האלה במשקפיים יהודיות, במשקפיים של מה השם רוצה ממני, ולא מה אני רוצה, ולא כל הזמן איפה אני בתמונה, אלא איפה השם בתמונה. <אח> כל העניין ביהדות ובתורה, התורה נקראת תורת חיים, כתוב וחי בהם. כל העניין בתורה זה שהיא תרד לנו לפרטים הכי קטנים, לא בשמיים, היא לא שהיא תישאר למעלה, אלא שהיא תרד לנו ממש לפרטים הכי קטנים והכי פרקטיים של החיים, לאיך אנחנו אוכלים, ואיך אנחנו שותים, ואיך אנחנו מדברים, ואיך אנחנו עושים עסקים. ובאמת היום היהדות היא חלק בלתי נפרד ממני, זאת אומרת, זה לא רק אני, אתה קם בבוקר, יהודי, ואתה אוכל יהודי, ואתה הולך לישון יהודי, ככה הרבי הראייצה אומר, שבכל דבר שאתה עושה, תהיה ממוקד בו. וכשאתה ממוקד בדבר במשקפיים יהודיות, אז זה נהיה חלק מהחיים. לפני חמש שנים חזרתי לעשות מוזיקה. מופע שאני רץ איתו בכל הארץ, מספר את הסיפור האישי שלי, ומנגן עיגונים ושירים מקוריים. הופעתי גם עם אומנים גדולים, שיתופי פעולה, עם אמיר דדון, עם שולי רנד, עם שי צבר, עם אריאל זילבר. לא מזמן הוצאתי סינגל בצאמה, פרויקט צאמה, וסינגלים מקוריים. לפני ארבע שנים פנו אליי, לא, פחות, שלוש שנים, פנתה אליי קהילה פה בבאר יעקב, קהילה חדשה שהוקמה, וביקשו ממני להיות המשפיע שלהם, הרב שלהם. התלבטתי, עוד פעם, איך זה הולך ביחד, יהדות, מוזיקה, רבנות. התייעצתי והחלטתי לקבל על עצמי את התפקיד הזה, כדי באמת להשפיע, להרים, לזכות את הרבים. אני רב של בית כנסת ברקת, אנחנו קהילה של למעלה מ-100 משפחות. יש לנו בית כנסת, בקרוב מאוד גם ייבנה, כרגע זה מבנה ארעי, בקרוב מאוד ייבנה בניין עם ברוך השם כמה מאות של מתפללים. הפעילות היא סביב השעון, יש לנו כולל. באיזשהו שלב החלטתי שאני צריך גם את הנושא הזה לקחת ברצינות. נרשמתי לקורס, לקורס מרצים של הידברות, סיימתי אותו בהצלחה, זה היה אחד הקורסים. ששינו את חיי באמת, נתנו לי המון תבנות על איך להכין שיעור, איך לגשת לעניין, על מה לדבר, על מה לא לדבר. נחשפתי שם לטובי המרצים שיש לנו, ברוך השם, טובי הרב, גדולי הרבנים. ולקחתי את כל החבילה הזאת של מוזיקה ותורה וזיכוי הרבים וחיזוק לאיזושהי, לאיזושהי וריאנט, לאיזושהי מוטציה, שברוך השם, ככל שמתרגלים אליה, אז מגלים את החידוש שבה. Uh, וזה... כדאי לכם לעקוב ולראות.